כשעם ישראל שואל את זכריה הנביא, מה יהיה כשיבנה בית המקדש, כשנבנה בית שני? האם נצום בי"ז בתמוז, לא נצום, בתשעה באב, נצום, לא נצום? אז הוא אמר להם כמה דברים. אחד המשפטים שהוא חוזר עליהם פעמיים, זה איש את רעת רעהו, אל תחשבו בלבבכם. זה דבר מעניין, אנחנו כולנו מכירים הלכות לשון הרע. אל תדבר רע על השני. אבל לא שמענו הלכה שאומרת, אל תחשוב עליו. אז כשזכריה אומר להם, אתם רוצים באמת להקים את בית מקדש, אתם רוצים שתשעה באב לא יחזור, שי"ז בתמוז לא יחזור, שהצומות האלה יהפכו לששון ולשמחה, זאת העבודה הרוחנית. אנחנו קוראים לזה במילים אחרות, לדון את חברך לכף זכות. אתה רואה מישהו בלב, תחשוב עליו טוב. בלב, זה עבודה. כי יש מה לעשות, גמרא אומרת שכשאדם, בטבע העולם, כשאדם יכול לשפוט את השני לכף זכות או לכף חובה, הנטייה היא לשפוט אותו לכף חובה, אז אני טוב, אני יותר טוב ממנו. וזה בסוף מביא חורבן הבית. אתה רוצה בניין הבית, זה העבודה שלך. תגיד לעצמך, אני לוקח על עצמי בלי נדר, מי עכשיו? לחשוב על השני טוב. שהשם יעזור לנו, שנצליח.